גנץ נכנס פה מאחורה. כן, תכין לגן אשכנז, הוא רצה לכם, נכנס לכין בו. והוא יודע לעשות, יודע להכין, הוא היה... כן, הוא יודע ככה וככה. פתחנו פיתה, הכניס פה, לימדתי אותו, אמרתי לו איך עושים. יש לו סיכוי להיות, אם לא ראש ממשלה, אז... אני אמור למכור איתי פלאפל. אני שמעון עמר מקריית שמונה, בן 57, בעל הדוכן פלאפל, שקיים משנת 1958, דור שני. פלאפל הראשון בכלל בצפון, לא רק בקריית שמונה, זה טרי כל יום. אין דבר כזה משהו מהלילה. אצלי בשעה 6:30, אין כלום. אפילו לא תחיל, אין כלום. אתה זוכר את התקופות הקשות של קריית שמונה, קטישות? אין יום שלא היה קטישות. אצלי פה כל הכתבים היו יושבים. רוני דניאל, כולם היו פה. פה זה היה חמל. פה מפה היו מדווחים את הכל. אז זה פלאפל של סלב. על מי אתה סומך יותר על שנהל את המדיניות הביטחונית של ישראל? אתה באופן אישי כאזרח. מה, אני סומך גם על ביבי וגם על הרוויח הזה. כי תשמע, שלושה רמטכ"לים. שלושה גנרלים, שמבינים, והיו כמו... ביבי טוען שהם שמאלנים. אני לא מאמין שהם שמאלנים. תשמע, זה מערכת בחירות, הכל מותר. אם היה בא לפה תמר זנדברג, אתה מקבל זמנה? למה לא? כולם אני מקבל. מי למה? גם בנט, גם שקד, כולם מקבלים. ואיימן עודה, אם יבוא לפה? למה? תגיד, תמיד זה היה ככה שבאו לפה פוליטיקאים? כן, ב-92 רבין היה פה, זכרו לברכה. היה פה כנס של רבין, והוא בא לפלאפל לפנות. ברק ב-99. ביום שהוא פתח את הכפן, הוא בא לצפון, בא לעיריית קריית שמונה, ובא לפלאפל. וישבנו במדבר, ואמרתי לו שמפה יוצא ראש הממשלה. הוא אומר לי, מה? כאילו, מפה אתה... גם בבסקרים עוד לא היה. הוא אומר לי, אם אני ראש ממשלה, יום למחרת ההשפעה שלי בכנסת, אני בא לפה. הוא לא קיים. ביבי שהיה פה, אני יושב פה, זה היה יום חמישי כזה עדין. אני שומע, ניידת פה. ושני ג'יפים מפה, שני ג'יפים מפה, ג'יפ בארץ. כולם יורדים, משקים, שלופים, וואי. זה היה כמו בסרט. הבנת מה קורה? אז נכנס השומר שלו הראשון, הוא אומר לי, ראש הממשלה בא לאכול. נכנס, הכנתי לו והכל. התלהב מהלימונים החריפים, יש לי לימונים חריפים, הוא אומר לי, תשמע, זה דבר מדהים, הדבר הזה. הוא אמר לי, אני אמרתי לו, אני בחיים לא בחרתי לך, תדע. אבל היום אתה מתנהג למופת. מבחינה ביטחונית, מבחינה מדינית. גם עם המנהרות שהוא גילו עכשיו בצפון, שהוא יכל להיכנס אליו פעם מלחמה. אני יודע איפה לשים את הגבול. אז למחרת הוא העלה, פתח את הבוקר, אני ממליץ לכם לנסוע לקריית שמונה לאכול פלאפל עמך. אגב, גבאי שם חריף בפלאפל? שם חריף. כולם שמים? כן. גם בוגי שם חריף? זה לא, כן, שמו להם. הוא רק יהיה עם לפיד אכל בצלחת, בדיאטה. מחמיא לך שבאים לפה? כן. זה עוזר למחירות? תשמע, זה נותן, זה היה עוד יומיים, כמה ימים, אז אנשים באים, וזה באים שלא מכירים, אז באים מבחוץ וזה. בסדר. אבל זה בתכלס, זה דבר, ברוך השם. ואתה לא מרגיש שקצת עושים סיבוב על הפלאפל? על הפלאפל לא, 60 שנה הפלאפל, זה סיבוב. גם אם לא הם, בלעדיהם הפלאפל.